שלום לכולם, אני רוצה להראות גרסה של משחק השבת כתוכנה. בעצם עלתה דרישה מהשטח של בית ספר ומקומות שלא מתחברים לאינטרנט או לא רוצים להתחבר לאינטרנט או רוצים להפעיל במקומות שאין בהם אינטרנט את המשחקים. אז בעצם יצרנו גרסה של המשחקים לפי ספרים שהם בעצם אפשר להיכנס ולשחק אותם בלי צורך באינטרנט. בעצם מקבלים תוכנה שמתקינים אותה או קובץ שפשוט פותחים אותו, ואז אפשר לשחק את המשחקים במחשבים של בית הספר או בבית בהתאם למה שרוצים לשחק. וזה הגרסה הראשונה מה שאנחנו רואים, גרסה של ספר בראשית. אז בואו נראה איך זה עובד. יש לנו, אנחנו מקבלים תיקייה של התוכנה, נכנסים לקובץ הזה, דאבל קליק, הוא מתקין את התוכנה, ובסיום ההתקנה אפשר לראות שנפתח לנו המשחק, ואז כל משחק שאני אבחר פה במשחקים ייפתח לי ואני יכול לשחק אותו בתוך המשחק הזה. אם אני רוצה לסגור, אני יכול ללחוץ פה על ה-X ולפתוח משחק אחר, וככה המשחקים בעצם עולים ואפשר לשחק אותם בדיוק כמו באינטרנט, אבל ללא חיבור לאינטרנט. אפשר לראות על שולחן העבודה שעכשיו בעצם מופיע לי אייקון של המשחק. בעצם את האייקון הזה, כשאני נלחץ עליו אז תיפתח לי התוכנה, בואו נלחץ ונפתחת לי התוכנה שאותה התקנתי. דרך נוספת היא להיכנס לתיקייה הזאת, שגם היא יכולה להופיע, ואז לא צריך שום התקנה, ופשוט להיכנס למשחק, וזה נפתח בדיוק כמו שראינו לפני כן, עם המשחקים שאותם יצרנו. אז אם אתם רוצים להזמין את משחק השבת בגרסאות אופליין, ללא צורך באינטרנט אליכם, פשוט צרו איתנו קשר, ונשמח לשלוח לכם גרסאות מותאמות לעבודה באופליין. תודה ולהתראות.